שלום חברים, אז אנחנו בסרטון חדש שלהעלות את קנג'י ל-750 גילים. מתחילים בזה הראשון, עושים נעשה משחק אחד, נעשה עד שנגיע ל-750. יהיה סרטון של איזה 14-15 דקות לפחות. תראו איזה טובים. טוב חברים, אפשר לתת 3. הנה, יש לנו כוכב, אוקיי. בואו נראה אם ייתן לנו אגדי. נדיר ונדיר. בואו נעשה לכם ציור על הדמויות שלי, ניטה, קוד, בול, ברוק, אלפרימו ובואו נראה עוד. ברבי, קוקו, רוזה, ג'סי, דינמייק. בואו נשחק עם דינמייק. טיק, ביט, ריקו, דארל, פני, ג'יקי, גף, בו, ספם, פרנק, בי, אדגר, גרו, סמלח ולורי, מייפל, מורטיס, בעל, דמיאן וקנג'י. בואו נעשה דינמייט, נעלה אותו ל-150. בואו נשים כדור בראון. הנה, הם כאלה גרועים. אנחנו חייבים לנצח את זה. אני גם טוב עם זה, יש לנו גול ראשון. יש לנו פה גול שני. איי. חברים, הייתי יכול להכניס את זה, אבל אני רוצה לעשות תוכן יותר טוב, יותר גולים טובים. תן פס פרנק. טוב, פרנק, איזה כדור. טוב. בואו נעשה ככה ובעיטה לשער. איי. תן קולט. טוב, איזה כדור של קולט והנה הגול. היידה. מעלים את דינמייט ל-150. הנה, חברים, הם גרועים. חייב לעלות אותו ל-150. נשים עליהם ככה. הנה גול ראשון. מה אתה עושה?
תן. היידה. בואו ניקח את זה, את זה ניקח. יש, אני יכול לשדרג ילדין אבל... אין לי עלילים. אוקיי, בואו נשחק כדור בראון. חסר לי לעבוד כמה גבוהים. היידה. אחי, הוא את פלסטין, אנחנו הולכים... חברים שלי הוא את פלסטין. אנחנו הולכים להראות לו מה זה. שפלסטינאים מפסידים. אנחנו הולכים להראות לך מה זה. אחי, פלסטינאים הכי מפסידים. טוב, חסר לנו עוד 4 משחקים, ואנחנו איתו 150, ואני אעשה סרטון מחר. אוקיי. היידה, יש לנו גול ראשון. יו אחי, זה סטאר נובה, אני לוקח. כך שלי. אחי, אני סטאר נובה. אני סטאר נובה. היידה, זה גול. אחי, זה סטאר נובה. רגע, נגיד הכדור. חכו בלי להיות סטאר נובה. אחי, למה לקחת את זה? הכי טוב. והנה, בוא נשיג אותו. זה כך. לא, למה זה נכנסתי לשער? אוי, שתי מדהים, יאללה. אוקיי. האם יצא לנו פה דמות, סקין? בוא נראה. אני פותח, ובוא נראה מה יצא. אם יוצא דמות, אתם חייבים להירשם לערוץ. אם יוצא סקין, אתם חייבים לתת תגובה. אם יוצא מטבעות, לתת לייק. אם יוצא כוח זה, את הדבר הזה שאפשר לשדרג איתו דמויות, הוורוד הזה, אני אחרי זה אראה לכם, אז אתם משתפים לחברים. אוקיי, יצא לנו דמות. אתם חייבים עכשיו לתת לייק, לתת סאב. משחק עלייה ל-150, נעשה אותו 2,000, נעלה אותו ל-2,000. לא ל-2,000, ל-200. נעלה אותו ל-200, כי זה קל. ניקח כדור. היידה. איזה... לא! טוב שלי. למה לחטוף את הגול? טוב, בוא נלך לחטוף על. היידה. הם טובים. סתם,
מה, אחים גרועים? עכשיו הם מסכימים טובים. איך הם השיגו אותם? לא בואי תקווה שיטה שלי, אחי. טוב. בואי תקווה מהשיטה שלי. כולם פה תקווה מהשיטה שלי. תקלו שעושים ככה. ככה. באים ככה. ואז עושים ככה. ואז עושים ככה. ואז עושים ככה. ואז יש גול. אוקיי. משחק עלייה ל-200. רגע, הנה זה מה שהתכוונתי. זה הסגול הזה. איך קוראים לזה? רגע, איך קוראים לזה? נקודות כוח. יאללה, משחק עלייה ואני אעשה סרטון מחר. עם גול. טוב, אתגר טוב. אוקיי, כדור שלי. שיטה וטאפ. היידה. יאללה. חברים. נתראה בסרטון הבא. יאללה. ביי.